את מכירה את הלופ הזה שלא יוצאים ממנו? את מתחילה את היום עם קפה ועוגה, בא לך איזה בורקס, הפסקת קפה עם עוגיה, בא לך שוקולד, את לא אוכלת כל היום כלום, את משמינה ואת כל הזמן רק סביב מתוקים. את מכירה את הלופ הזה? בואי נמשיך הלאה. הרבה נשים אומרות לי, אני רוצה לצאת מזה, אבל אני לא מצליחה. אין סיכוי שאני אצליח לשרוד בלי קפה ועוגה. אבל ניסיון מראה שיש דרך לעשות את זה, וזה אפילו יותר מהר ממה שאת חושבת. קודם כל, אין ברירה, את חייבת לעבור גמילה. אי אפשר להיגמל חלקית. יש נשים שמורידות, אז הן רק אוכלות קצת שוקולד, הן רק אוכלות קצת עוגה. את ראית פעם תינוק שהוא רק קצת גמול ממוצץ, הוא רק פעם ביום ממוצץ, או ילד שמצליח להיגמל מחיתול, אבל הוא רק שעתיים ביום עם חיתול, זה לא עובד ככה. אם רוצים להיגמל, זה צריך להיות טוטלי לגמרי, כי כל עוד את אוכלת סוכרים, הגוף שלך יבקש אותם. אבל זה נשמע נורא נורא מפחיד וקשה, איך אני אגמל מסוכרים לגמרי? תדעי לך שהדרך להצליח לעשות את זה, זה להזין את הגוף בחומרים איכותיים ומזינים. למה? כשאת אוכלת כל הזמן מתוקים ודברים שהם ריקים, ואין בהם חומרים מזינים, כמו קמח לבן, סוכר לבן, הגוף שלך כל הזמן רוצה עוד ועוד. למה? כי הוא בעצם לא מקבל חומרי הזנה. סוכר לבן זה סוכר שאין בו כבר כלום. קמח לבן אין בו שום דבר. אורז לבן אין בו חומרים מזינים. אז את בעצם אוכלת, אבל הגוף שלך לא מקבל מזון. אז הוא אומר לך, תביא אוכל, תביא אוכל, ואת מפרשת את זה כאילו צריך עוד עוגה, עוד קפה. כשאת מתחילה להזין את הגוף שלך בפירות, ירקות, קטניות, דגנים, הגוף מתחיל לקבל חומרי מזון והוא נרגע. פתאום התשוקה הזאת היא נעלמת, זה דבר מדהים. פתאום את קולטת שהגוף ביקש כל הזמן אוכל, אבל את פשוט לא הבנת אותו נכון. אז הדרך להיגמל לחלוטין זה להתחיל להוסיף מזון איכותי, ובהדרגה להיגמל, תגדירי לך תאריך יעד, עד מתי את נגמלת סופית. תראי שזה אפשרי אפילו יותר מהר ממה שאת חושבת. בהצלחה.